אז קיבלתי את השמיכה של סהרה, שמיכה לבעיות שינה ונדודי שינה. כאן כתוב מה השמיכה נותנת בעצם. נפתח אותה, נשען איתה כמה לילות, ואני כמובן אגיד לכם מה אני חושבת. אני כבר כמה לילות ישנה עם השמיכה של סהרה, וזה ממש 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 שיפר לי את השינה. אז אני חייבת לשתף אתכם. אני ישנה איתה כבר כמה לילות. היו לי לילות קשים שהייתי קמה באמצע הלילה נדודי שינה. השמיכה הזאת עוזרת לנדודי שינה, לבעיות שינה, לאנשים שיש להם חרדה, לחץ. היא עוזרת, היא באמת עוזרת. אני לא האמנתי, אבל היא עוזרת. אני כמה לילות ישנה איתה ואני הכי מרוצה בעולם. זה ממש מי שמתלבטת, כל האנשים שיש להם בעיות שינה, אין לכם בכלל על מה להתלבט. כי מצאתי לכם את הפתרון. זה הפתרון המושלם לאנשים עם בעיות שינה. השמיכה הזאת היא באמת עוזרת. אני ישנה לילה רצוף, ואני לא יודעת מה צריך יותר מזה. אני ישנה לילה רצוף, שלם, בלי להתעורר באמצע, אין לי נדודי שינה יותר, ופשוט השינה שלי ממש ממש השתפרה מאז שיש לי את השמיכה הזאת. אז אין לכם מה להתלבט. תקנו את השמיכה ותודו לי אחרי זה.